פתאום עצרו אותנו ואי אפשר ללכת הלאה. נכנסנו למחנה הלבריכט. זה קצת. שמה בדרך לא היה טוב, אבל נכנסנו לגיהנום. ממש לגיהנום. שרק נכנסנו, היינו צריכים להוריד את כל הבגדים, והם עשו דיזינפקציה עם הבגדים האלה. וקיבלנו את זה חצוף. בחזרה, אחרי, בערב, יום, אני יודעת, אולי חצי יום, שלושת רבעי יום, קיבלתי מכל דבר אחד, אחד תחתונים, אחד חולצה, אחד, הכל אחד, דבר אחד, היתר נשאר שם מה שהיה לנו. ורצוף, בחורף. היו בלוקים שם, בלוקים צריפים כאלה. עם רצפה דווקא. כל אחד תפס מקום. בוודאי שלכל אחד היו תמיד כמה חברות ביחד. והיה לנו איפה לשבת או אפילו לשקף על הארץ. כל יום מסדר בבוקר. כל יום דברים אחרים. לא יצאנו, הכל היה באותו בלוק, באותו צריף. שירותים, וביום היה איפה שלרחוץ מים. היה מים והיה גם שירותים ברחוב, בחוץ, אבל בלילה הכל בפנים. ועם אוכל בכלל אין מה לדבר. קיבלנו פעם אוכל ביום, אבל לא בשביל לחיות. כל יום מישהו אחר נפטר. שמה לא ירו, אבל נפטרו. כל יום. כל פעם היינו פחות.